אהלן, מעניינים. אני רוצה לדבר היום קצת על the added value of visualization in plugins and musical instruments. אז אני קוראים עומר, אני מעצב מוצר מתל אביב, אני מעצב... שומעים? אוקיי. לא, אני מעצב. אני מעצב מוצר, מעצב חוויית משתמש, אני פרילנסר, אני עובד מתל אביב. אני מעצב בכמה שנים האחרונות בעיקר מוצרים מוזיקליים, כל מיני אודיו אינטרפייסס ודברים כאלה, גם הרבה משחקים ואפליקציות למובייל. אז מה זה בעצם אודיו פלאגין? אודיו זה בעצם סיגנל, וכמו שאני לוקח איזושהי גיטרה, אני מנגן, יש סיגנל שיוצא מהגיטרה ומגיע למגבר, ואז אנחנו שומעים סאונד. אבל אם אני רוצה לשנות את הסאונד, אני יכול לעשות את זה על המגבר, אבל אני יכול גם לשים איזשהו משהו באמצע. כל מיני פדלים שאנחנו מכירים ואנחנו רואים מההופעות. זה יכול להיות איזשהו פדל פיזי, זה יכול להיות איזשהו extension פיזי, או משהו על המחשב, או משהו שיושב בתוך תוכנה. חוץ מ-third party, זה גם יכול להיות איזשהו אינסטרומנט, איזשהו synthesizer שהוא בעצמו מייצר סאונד. עכשיו, כשאני למדתי הפקה מוזיקלית לפני כמה שנים, אנחנו התחלנו לשחק בדברים האלה, וזה היה נראה לי שהכל נורא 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 מורכב, מלא כפתורים, מלא פיידרים, מלא נובים. ואני אמרתי לעצמי שכשאני אעצב כזה דבר, אני כאילו ניתרתי את עצמי לדבר הזה, אני אעשה את זה בצורה אחרת לגמרי, הרבה יותר עם ויזואליזציה הרבה יותר חזקה והרבה יותר פשוטה. אז ב-2015 התחלתי לעבוד עם פוליברס מיוזיק ו-Infected Mushroom, והתחלנו לייצר מוצרים כאלה שמבוססים על הסאונד של Infected Mushroom. זה הפלאגין הראשון שעשינו, אתם יכולים לראות כאילו שינוי בגישה מאוד מאוד שונה, לקחנו, ממש חשבנו על הכל מחדש, ולקחתי את כל האפיון הראשוני וניסיתי לסדר את זה בצורה שהיא ממש הרבה יותר הוליסטית מבחינה צורנית. תכף אני אסביר כאילו מה זה נתן לנו, ולא רק אסביר על המוצר עצמו. עוד מוצר שעיצבתי זה הגייטקיפר והמניפולטור. עכשיו, את המניפולטור, by the way, את הווייר פריים, את הדראפט, אני קיבלתי ככה, אוקיי? שזה בערך כל הדברים שאנחנו ראינו קודם, רק הם היו קצת יותר יפים, הם היו נראים כמו הדברים האנלוגיים הישנים שהיינו רגילים אליהם. וכשלקחתי בעצם את הדבר הזה, אז ממש עשיתי מחקר מאוד מאוד מקיף מה כל פונקציה עושה. עכשיו, יש לי רקע בהפקה מוזיקלית, אני יודע סינתזה, אני יכול לדבר בז'רגון גם של מוזיקאים, כל מיני, וזה קצת עוזר וזה מקצר את הזמן. אז לקחתי את הדבר הזה, עשיתי את הריסרצ' וממש התחלתי לקשקש הרבה דברים, נגיד הכפתור הזה קשור לכפתור הזה, ויש לנו איזשהו טווח פה, אז אני יכול לאגד את הדברים האלה סביב איזשהו כפתור. וממש ליצור איזשהו משהו חדש שהוא גם יכול, שהוא משתמש בכל האלמנטים של דיזיין, של פרוקסימיטי וממש לעשות את זה סימטרי ובצורה הרבה יותר מגניבה ופשוטה. לקחתי גם השראה מהופעות של Infected, הסתכלתי כאילו היה לנו הרבה visual references שעזרו לנו. עכשיו, הדבר הראשון שאנחנו השגנו ולעצב את זה ככה, לתת ממש דגש על ויזואליזציה, אני אראה לכם קצת את המוצרים עצמם. דבר ראשון, יכולים לראות שהרבה יותר קל לעבוד עם זה, יש הרבה יותר דגש כאילו על ויזואליזציה, ומה שזה נותן זה בעצם אפשר לראות בשנייה, אם אני יושב ואני עושה מוזיקה בחדר, ואני הולך לעשות לי קפה, אני יכול לחזור אחרי כמה דקות, ואני יכול, יש לי קורלציה הרבה יותר גבוהה בין האודיו לבין הוויז'ואל. כי פעם הכל היה כפתורים מאוד מאוד קטנים, והייתי צריך לראות איזושהי נקודה שם, ופה זה כאילו ממש יוצר כמעט איזשהו פרצוף כזה, הרבה יותר קל לתקשר את זה, והרבה יותר לי קל לזכור. כלומר, אחרי איזושהי כמות מסוימת של שימוש במכשיר הזה, אני יכול לדמיין איך כל פריסט נראה, איך כל טיונינג
נראה. יש לי גם ויז'ואל פידבק הרבה יותר חזק, כלומר, יש לי הכל הרבה יותר צבעוני, וגם יוזרים אומרים שמאוד נוח לעבוד עם זה בהופעות בלייב, כי בהופעות בלייב הכל מאוד מאוד חשוך, וכל הזמן אנשים זזים שם, וזה מאוד מאוד עוזר. אז זה הדבר הראשון. עכשיו, אתם יכולים לראות פה שממש יש אפיון מאוד מאוד ויזואלי לכל פריסט וכל טיונינג, ממש ממש שונה. מהגישה הקודמת, כאילו זה בהשוואה לנוגים ולפיידרים הקטנים שאנחנו רואים קודם. הדבר השני זה complex signal flows become easy to grasp. עכשיו, מה הכוונה? כשאנחנו מעצבים מוצר כזה, הסיגנל הולך להרבה מקומות, אוקיי? דיברנו על הגיטרה, דיברנו על זה שיוצא איזשהו סיגנל, נכנס לתוך המכשיר הזה, והוא מייצר איזשהו סאונד שונה. אבל כשמעצבים סינתסייזר, זה בערך מה שקורה מאחורי הקלעים, under the hood. וזה מאוד מאוד מסובך להבין את הדבר הזה למי שהוא לא מבין סינתזה ברמה מספיק עמוקה. כלומר, ה-entry point הוא הרבה יותר גבוה להיכנס למוצר כזה. כלומר, יש לי את הפונקציה הזו, המודולציה, והיא שולחת סיגנל לדבר הזה, ואני יכול להחליט כמה מהסיגנל הזה הולך לפונקציה המרכזית, אוקיי? אז במקום לעשות את זה ככה, אנחנו באמת מיפינו את כל, לדוגמה, כל המודולציות פה, בצד ימין, ממש נכנסו כאן למטה, וכל פונקציה באמת קיבלה איזשהו אפיון גרפי שבאמת עוזר למנף את הפונקציונליות שלה, אוקיי? בואו אני אראה לכם את זה גם במצב עצמו. אוקיי, אז בעצם אני יכול לכבות ולהדליק את הכל. זה ממש הסיגנל פלואו. כלומר, יש לי את הפונקציות הראשיות שאני יכול... הפונקציות כמובן, מה שמשפיע הכי הרבה על הסאונד של המוצר, באמת הוא קיבל את המקום הכי חשוב, חילקנו את זה למשפחות, ועשינו את זה בצורה מאוד מאוד נחמדה. יש גם פה אפורדנס יותר גבוה, כשאני יכול לפתוח את הסטריאו, זה ממש מדמה את הסטריאו, כל מיני קונטרולרים הרבה יותר חמודים ונחמדים. אז לדוגמה, כשאני פותח את המודוליישן סלוט הזה, אני יכול לראות שזה משפיע באמת על הכל. עכשיו, כשזה כבוי, יש לו את הסימן שזה כבוי, ואז אני יכול לראות כמה באמת אני שולח לאותו המקום, אוקיי? עכשיו, אני יכול לשנות את זה באמת, גם הסקוונסר עובד בצורה מאוד מאוד חמודה, וכל דבר שאני אדליק או אחבא, יופיע לי בצורה מאוד מאוד פשוטה. ככה שגם הרבה יותר קל להתממשק עם המוצר הזה, והוא עדיין יש לו את אותו העניין של באמת, אני יכול כמעט לזכור בצורה ויזואלית כל כיוון וכיוון של המכשיר. הדבר השלישי שאני רוצה לדבר עליו, שהוא בעצם עזר לנו, זה הרבה יותר מהיר לעבוד ככה, זה יותר יצירתי, ומוזיקאים כל הזמן מחפשים כל מיני דרכים חדשות להביע את עצמם, כי לפעמים הם מוצאים את עצמם במצב שהם מנגנים על המקלדת והם צריכים פה עם ביד שמאל לעבוד עם הגלגל של המודולציה, ולפעמים כל מה שהם רוצים זה כל מיני דברים כמו גיטרה או דברים שהם יכולים ממש לשנות את הסאונד בזמן אמת. אז לתת דגש על החלק הזה לדוגמה, okay, לעשות אותו כמעט כמו איזשהו משהו הרבה יותר אומנותי, נותן להם איזשהו... זה בעצם עוזר ל-workflow, כי כשיוצרים מוזיקה אלקטרונית אפשר לעבוד על אותו דבר במשך הרבה זמן, בכלל שעושים מוזיקה. אז חוזרים על זה וחוזרים על זה וחוזרים על זה, וזה פשוט עושה את הכל הרבה יותר נחמד לעבוד עם צורות כאלה. ועכשיו אני רוצה לסיים את הסרט ולהראות לכם וידאו של Infected שמדגימים את המוצר שאנחנו עושים. What's up? Infected Mushroom presenting finally our new plugin with Polyverse Gatekeeper. So, a musical gate after so many years of using gates, external gates, MIDI gates, whatever gates. This is our own unique gate. It has so many details into it, so many little things, and we'll show you what it does. Let's go, Ernst. Less talking, more doing. Every preset here is amazing. Okay, there's a lot of rhythmic
gates, and this is why we've done this gate. It's not a typical gate. It's just to make your track more groovy and so many options to a simple kind of long note. Yeah. And let's go to the area of the 3x4. 3x4. Open the gate and the pit. Oh yeah. Again, simple 3x4s and crazy 3x4s. Everything is synced to your BPM, synced to your DAW. It works now perfectly on time. Yeah. And you can change even every preset you over here from here only by drawing it. You don't have to use MIDI, but you can use MIDI as well. Use MIDI as well. Yeah. But I think MIDI is kind of an old technology, in my opinion. Yeah, some people love it. I think the drawing part is more artistic. Because you can do in every little like 16th note, you can do different curve and different whatever. And you can automate these too, so each one can be automated. And just everything sounds more organic when you do everyone a little bit different. We love playing with gates for years, and this is something that we really wanted to put out. And it's so musical, as same as our previous plugins. And this is a very small tutorial about how to use it on pads. You can use it, of course, live. It will gate you. You can use it by vocals, and we'll do a lot of tutorials to show you how it works and different stuff. So Infected Mushroom, Gatekeeper, available November 20th. Finally, we worked a lot on this. I hope you like it and enjoy it. אנשים, קודם כל אנשים רוצים לראות נובים בצורה מסוימת על המסך, כי הם אוהבים את זה ממכשירים של פעם. עכשיו, איך שנוב מתנהג על המסך, אתה יכול להזיז את זה כאילו עם העכבר סביב כל הנוב, אתה יכול לגרום לו להתנהג כמו פיידר, אוקיי? יש כאילו ממש עולם שלם, כל בן אדם לוקח את זה למקום אחר, אבל יש הרבה מוצרים שעושים אותם עם נובים, ויש גם מגמה לעשות את זה יותר מפיידר. אבל יוזרים רוצים נובים. תודה רבה, אני מזמין את הספיקר הבא שלנו, תודה.